בשבת בבוקר התעוררנו בשעה 6:30 מקול של מטחים שבמשך 20 דקות לא הפסיקו. היה לי דחף להסתכל בפלאפון לראות שהכל תקין, כי זה היה באמת משהו חריג ה-20 דקות האלה. ואני שומע דיווחים שיש מחבלים בתוך הקיבוץ. למזלי יש לי את הנשק ואת כל הציוד שלי בתוך הבית, הנשק שלי נעול בבית. אני מודיע בקבוצה של הכיתת כוננות שיצאתי מהבית, שיש לי את הציוד שלי, את הנשק. אנחנו מתקדמים לכיוון הרפת, מגיעים לשם ורואים שבאמת היה שם ירי, סימנים של פיצוץ רימונים גם. אני קולט בשלב הזה 2 או 3 מחבלים ממש בצד השני של הגדר, באזור ה-170 מטר מאיתנו, שהם בסימני ידיים ובקריאות מסמנים וקוראים לעוד מחבלים להגיע. אני קולט שמתחילים לרוץ לכיווננו בזוגות, במרחקים אחד מהשני, ממש כמו חיילים, כמו שלימדו אותנו. אנחנו נחשפים שם, ואיך שאנחנו עומדים על השטח הגבוה יותר, מותקלים עם מחבל ממש טווח של כמה מטרים בודדים. אני נפגע מרסיס שפוגע לי בפנים, נכנס לי רסיס מהנשק שלו, נכנס בפנים ויושב ממש מתחת לאוזן, אני מרגיש דם פה, ואני באינסטינקט יורה עליו חזרה, מצליח להרוג את המחבל הזה שמולנו, לא מספיק אפילו להסתכל, להבין מה קורה, ואני מרגיש כאב חד מאוד בגב, נשכב על הרצפה, זה ממש מפיל אותי על הרצפה, אני מבין שנפגעתי מירי, שאני לא יכול לקום, אני לא מצליח לקום, קשה לי מאוד לנשום, אני מצליח לדווח בקשר שלי שנפגעתי, שהצלחתי להוריד מחבל אחד, הם רוצים לפנות אותי אבל בהתחלה הם לא מצליחים, וגם פתאום מתנהלת שם קצת לחימה. אני יודע להגיד היום שהפציעה הייתה שכל השכמה שלי, הסקפולה, התרסקה, 6 צלעות מרוסקות וחור בריאה. בנוסף לרסיס פה, והיום אני יודע שגם היה לי קליע בגב, שהוציאו את שניהם בניתוח. מתנהלת שם לחימה, הם לא יכולים לחלץ אותי בשלב הזה. אני נשכבתי על הרצפה, אבל ניסיתי להצמד לשיח, אני אומר שיח, זה משהו כמו 20-30 סנטימטר גובה, אבל ניסיתי להצמד אליו כמה שיותר כדי שייתן לפחות את התחושה של המסתור, וכדי להתרחק מהאבנים, שלא ליפול על השביל. ואחרי שמצליחים להרגיע שם את הלחימה, ומצליחים להוריד שם כנראה עוד מחבל או 2, השני חבר'ה שמחפים עליי מבינים שיש להם הזדמנות לחלץ אותי. הם מורידים ממני את הווסט, כדי שיהיה לי אולי קצת יותר קל לנשום. מנסים להרים אותי ולא מצליחים. אני כולי שמות ולא מצליח להרים את עצמי. הם מדברים איתי, אחד מהם פשוט מקפל לי את הרגליים, אולי כנראה שיעזור לזרימת הדם. הוא מדבר איתי וממש אומר לי, זה לפי מה שהם מספרים, זה אני לא זוכר כל כך. הוא אומר לי, אייל, אנחנו חייבים שתעזור לנו לקום, אתה חייב לקום. ואז לפי מה שהוא אומר, אני פשוט מסתכל אליו ואומר לו, אני יכול לקום, תעזרו לי, בוא נתפנה. מפנים אותי לרכב, אני זוכר שהוא קיפל את הכיסאות האחוריים, משכיבים אותי על הרצפה של הרכב, אומרים לי תחזיק חזק, אני זוכר שאני מחזיק בטפס של החגורת בטיחות שעל הרצפה, אנחנו שני הפצועים בעצם מתפנים לרכב שלהם, וכל מה שאני זוכר מהנסיעה הזאת, זה נסיעה באמת במהירות מטורפת, בלימות פתאום, כי אנחנו מגיעים למחסום משטרתי, והוא צועק להם פינוי פצועים, שהמשטרה לא תירה בנו, עוד פעם גז, עד שמגיעים לנתיבות. בנתיבות כבר חיכו לנו 2 אמבולנסים, אחד לטיפול נמרץ בשבילי, אחד אמבולנס רגיל, ובאזור השעה 11:10, 11:15, אני מגיע לסורוקה, ורק שם, לפי מה שמספרים, אני מאבד את ההכרה. היא פוגשת גם את הבחור שנפצע איתי, וגם את האחות. ביום ראשון לקראת הערב, אחרי צהריים ערב, היא מגיעה אליי, אחרי שהם התפנו ביום ראשון, אחרי 26 שעות בממ"ד. הם נסעו עם הרכב שלי שהיה בחניה של הבריכה במרכז הלחימה. משעה אחורית מנופצת, חלונות עם סימני ירי. ילדים נוסעים בתוך הרכב, זה לא אידיאלי, אבל זה מלחמה. כשהם נכנסו לרכב, היא אמרה לילדים להוריד את הראש ולעצום עיניים, עד שהיא מרשה להם להרים את הראש. שכבתי מוטל, כמעט מתתי, והייתי ממש לא רחוק מזה. והיום אני כבר חוזר ומצליח להרים את הבן הקטן שלי בן 2. לא יודע אפילו איך לתאר את זה שכשהגעתי לפה ביום הראשון בקושי הצלחתי להזיז את היד והייתה מקובעת כל הזמן צמוד לגוף, והיום אני יכול להזיז אותה טווח תנועה כמעט מלא, מתחיל קצת לעבוד עם משקלים והתנגדויות, ואני אוסיף גם שההבדל בסוף בינינו לבין מחבלי החמאס זה שהם, כל מה שהם חיפשו זה רק לעשות רע ולהרוג ולשפוך דמים,
אני לא מתגאה בזה שהרגתי מחבל. אני מתגאה בזה שהגנתי על הבית. אבל ימים יגידו מה יהיה המצב שם ברצועה. ואם נוכל לחזור, לחיות בשקט ובביטחון שם.